אני וחברת הכנסת חנין זועבי וחבר הכנסת באסל גטאס פנינו במכתב לראש הממשלה מר בנימין נתניהו וביקשנו ממנו לחזור בו מדבריו ומדברי ההסתה נגדנו. דברי נתניהו כדרכו בקודש אינם נכונים, קשה לתפוס אותו במילת אמת. והוא טען למשל שאנחנו הלכנו לבקר לביקור תנחומים כאשר עברו 4 חודשים מאז שאנשים מתו. איזה מין היגיון זה? והוא הסית את הציבור הישראלי, וצר לי שאפילו אנשים במרץ נגררו אחריו. הוא המסית הראשון, והוא מלבה את הציבור נגדנו. במקום להרגיע כראש הממשלה, הוא מסית ומשסה. אנחנו מקבלים מכתבי איומים בעקבות מסע ההסתה של בנימין נתניהו. הוא צריך להודיע שמה שהוא אמר הוא פשוט לא נכון, עובדתית לא נכון. אנחנו ערכנו פגישה עם משפחות של אנשים שמבקשים להחזיר את גופות בניהם שמוחזקים על ידי המשטרה. כל הגופות בגדה המערבית הוחזרו. יעלון מחזיר, ארדן לא. האנשים בירושלים המזרחית, ישראל לא מוכנה לדבר בעניינם עם הרשות הפלסטינית ועם אבו מאזן. אין מי שידבר בשמם. הם דיברו רק דרך עורך דין, ולא כולם אפילו. המטרה של הפגישה הייתה למצוא פתרון מהיר לבעיה של החזרת הגופות. זו חובתנו, זו זכותנו. אפילו השר ארדן אומר שמגעים להחזרת גופות זה דבר לגיטימי. אנחנו לא עשינו שום דבר לא לגיטימי, מילאנו את חובתנו הפרלמנטרית. בפגישה הזאת שנערכה במעדון תרבות בירושלים המזרחית, אנחנו קיבלנו אינפורמציה מהמשפחות על נכונותן או אי נכונותן לתנאים אלה ואחרים של המשטרה. את האינפורמציה הזאת סיכמנו בטבלה. חברת כנסת חנין זועבי הגישה את הטבלה לשר לביטחון פנים. יש כאן בטבלה הזאת שמות של כל האנשים שנהרגו ומה המשפחות מסכימות או לא מסכימות מהתנאים של המשטרה. אפילו אנחנו לפגישה הנוראית הזאת העברנו את כל האינפורמציה מיד למשטרה. כלומר המשטרה הייתה, המטרה שלנו להעביר את האינפורמציה למשטרה, לא להסתיר שום דבר. זו הייתה המטרה היחידה של המשטרה וכל של הפגישה הזאת. המטרה היחידה הייתה החזרת הגופות, וכל השאר זה שקרים. מה שמדברים בתקשורת על כל מיני דברים אחרים, אין להם אחיזה במציאות. אנחנו קוראים להחזרת הגופות מיד, זה דבר מתבקש על פי הדת האסלאם ועל פי הדת היהודית ועל פי הנצרות. אפילו ביהדות זה ברור, אנשים שהוצאו להורג, לא תתלה נבלתו על העץ כי קבורתו קברנו ביום ההוא. אסור להשאיר גופה יום אחד, צריך לקבור אותה מיד, אפילו אדם שעבר עבירה ונתלה על העץ. מה גם שבמקרה הזה, אני חושב שזה שמחזיקים 4 חודשים גופות של אנשים במקרר והמשפחות לא ישנות בלילה, רוצות לקבור את המתים שלהם, זה דבר נוראי. לא רק חברי כנסת מבלד, לא רק חברי כנסת של המשותפת, לא רק חברי כנסת ערבים, כל אדם שיש לו שאריות של מצפון צריך להתקומם נגד זה ולקרוא להחזרת הגופות. אנחנו עמדנו, זה מנהג פלסטיני בכל מקום. אתם יכולים לשאול מי שאתם רוצים באסלאמי, לא, מנהג פלסטיני שבכל פגישה עומדים, אפילו אם זה בנושא אחר. אני, כשאנחנו מזדמנים לפגישות, כולם עומדים ככה, זה מנהג. באסיפות שלנו אין חבר כנסת שלא עמד פעם ועומדים דקת דומייה וקוראים סורת אל-פאתחה בעניין למען חללי העם הפלסטיני בכל הזמנים. אסור אפילו לעשות דבר כזה רק לאנשים שנפלו או אנשים ספציפיים, אלא זו עמידה כללית, זה מין טקס כזה, לא יותר מזה, חצי דקה, ואין לו כל קשר לעניין הזה בין העניין שלנו של החזרת הגופות. אנחנו שוב דורשים החזרת הגופות, שוב דורשים החזרת הגופות, זה העניין העיקרי ולא הסתה נגדנו. מה שהתרחש לפני שבוע זה מעשה הומניטרי
מוסרי ממדרגה ראשונה. צריך להביא את הגופות לקבורה מיד, וצריך להוקיע את העמדה של ממשלת ישראל לשמר את הגופות במקררים. עמדתנו ברורה, אנחנו תומכים במאבקו הצודק של העם הערבי הפלסטיני נגד הכיבוש ולמען הקמת מדינה פלסטינית. ברור לכולם שאנחנו מוקעים בתוקף כל פגיעה באזרחים חפים מפשע, וצריך להוציא את כל האזרחים, פלסטינים ויהודים, ממעגל האימה ומעגל המלחמה והאלימות. אנחנו מוקעים את הניסיון של ראש הממשלה לחוקק חוק לא דמוקרטי ולא חוקתי, להוציא חברי כנסת מהבית הזה על ידי קולגות שלהם. הח"כים נבחרו על ידי העם, ורק העם ורק הציבור הערבי ורק כוחות הדמוקרטיה היהודים מחליטים עבור הרשימה המשותפת ועבור הח"כים שלהם ועבור ההרכב שלה. אנחנו רואים בחקיקת חוק כזה חלק מההתקפה נגד המרחב הדמוקרטי, חלק מהמתקפה נגד העמותות, סימוני העמותות, חלק מהמתקפה נגד בית המשפט העליון, חלק מהתפיסה של השתולים. לכן כל בן אדם חרד לדמוקרטיה צריך להיאבק יחד איתנו למען מרחב דמוקרטי. אנחנו ברשימה המשותפת נמשיך במאבקנו הצודק למען סיום הכיבוש והקמת מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, למען שלום אמיתי בין שני העמים ובין המדינה הפלסטינית ומדינת ישראל. לא צעד שגרתי שאני הופיע כאן לא כחבר כנסת אלא כיושב ראש ועדת המעקב, אבל חשבתי שראוי וחשוב ביום כזה להיות כאן בשמה של כל האוכלוסייה הערבית במדינת ישראל, שדוחה מכל וכל את ההשתלחות שלוחת הרסן של ראש הממשלה באוכלוסייה הערבית ובנציגיה. חברי הכנסת של הרשימה המשותפת מבלד עשו את חובתם הפרלמנטרית כשליחי ציבור. יתרה מזו, הם באו לשר לביטחון פנים בעצמו ואמרו לו מה הבקשה. אם חבר כנסת לא יכול לעשות את זה, בשביל מה הוא יושב כאן? ולכן אני בשם כל האזרחים הערבים במדינת ישראל דוחה את המתקפה הזו של ראש הממשלה ושל שליחיו בכל המפלגות, לרבות במפלגות שמצהירות על עצמן כמפלגות אופוזיציה. החוק שבו מדובר עכשיו, אני רוצה להגיד רק משפט אחד, גם רוב של 119 מול אחד אינו יכול להוציא את האחד, כי האחד נמצא בזכות בחירתו על ידי הציבור. לא רק שהממשלה הזו שיחקה בחוקי הבחירות בהעלאת אחוז החסימה בזמנו, הם עכשיו רוצים לייצר רוב שיוציא את המיעוט מהכנסת. זה פשוט אמירה שהכנסת הזו תהיה על טהרת הגזע, ואם מישהו רוצה להוביל לשם, אנחנו נשקול אם אנחנו מוכנים לנדב את התיאור הזה, את התואר הזה לכנסת הזו. אני רוצה לומר, רבותיי, אנחנו מאז ומתמיד דגלנו במאבק פוליטי. עצם העובדה שיושבים כאן 13 חברי כנסת שמייצגים את האוכלוסייה הערבית וכוחות דמוקרטיים יהודיים, זו אמירה כשל עצמה של אמון במאבק פוליטי. כל הניסיונות שרוצות לייחס לרשימה המשותפת ולאוכלוסייה הערבית משבצות של טרור, זה חוזר על הטרור הראשון בתוך האזור, והוא הטרור של הכיבוש שמנהלת מדינת ישראל וממשלות ישראל לדורותיהן. הפתרון הוא לא לטפל בקליפה, אלא לטפל בתוכן, והוא לסיים את הכיבוש ולא לטפל בגרורותיו. אין ספק שאמרתו של ראש הרשימה המשותפת, חבר הכנסת איימן עודי, בעניין של הצורך בהחזרת הגופות למשפחותיהם, היא דרישה הומניטרית, אנושית, טריוויאלית, מובנת מאליה,
ואין שום מקום לנהל מסע של השמצה ושל הסתה כנגד האוכלוסייה הערבית ונציגיה ומנהיגותם.